תלמידי כיתת רפואה התנסו השנה בתוכנית ייחודית, תוכנית פיילוט בחסות רמב"ם. תוכנית זו עוררה אצל תלמידינו את הזיק בעיניים ללימודי רפואה בהמשך. הם רק בני 14 וכבר יודעים להציל חיים. כ-50 תלמידי חטיבת הביניים של עירוני א' מחיפה סיימו היום קורס לרפואה דחופה בבית החולים רמב"ם, שבסופו עבר כל אחד מהם הכשרה בהצלת חיים. בביתן הלב קיבלנו הרצאה מרתקת על מבנה הלב ותפקודו. בנוסף למדנו על צפינטור ונכנסנו לחדר הצפינטורים, שבו ראינו עד כמה תלויים חיינו בלב. אנחנו הכרנו את חדר המיון, חדר בו מעניקים טיפול ראשוני לחולה במצב קריטי הזקוק לעזרה ראשונה. אנחנו למדנו על הטכנולוגיה המודרנית הרפואית, בה מוחלפים איברים אצל האדם החולה. בזכות השתלת האיברים, האיבר המושתל עשוי להתאקלם בגוף האדם החולה והוא מבריא. מתייחסים אלייך כמו אל מבוגרת, וזה מגניב. כן, אני מקווה שעוד כמה שנים אולי נהיה פה רופאה. חשבתי כאילו שרופאים, קודם כל שהם לא לומדים כל כך הרבה, ושהם רק מטפלים בחולים, ומסתבר שיש הרבה למידה מאחורי זה. בסדנת ההחייאה למדנו איך בעזרת פעולה מלאכותית מצליחים להשיב לפעילות תקנית מערכות שכשלו אצל האדם. אחרי הסדנה אני שמחה שאוכל לעזור בהצלת חיי האדם אם יידרש לכך.